קוניצ'יבה תומדאצ'ים, היום אני אעשה סרטון שלא עשיתי אותו שנים, שמישהו כבר עוקב אחריי המון זמן מההתחלה, יודע שפעם הייתי עושה סרטונים מה קניתי בסופר, ואמרתי יאללה, היום הלכתי לסופר, הייתי צריכה לקנות דברים, וחזרתי הביתה, ראיתי שיש מצלמה, יש לי שני פסים של בטריות, אמרתי אני אקליט סרטון בשבילכם, אז בוא נתחיל. אז בוא נראה מה המוצר הראשון, אז קניתי לעצמי דווקא, לא רק אוכל. היה שם קצת בית מרקחת, קניתי מסכת פנים ירוקה ושפתון. בואו נשים את השפתון כי דווקא השפתיים שלי מאוד יבשות. אז מה אתם חושבים? נכון מהמם, אז זה של חברת קמיק, קולקציה חדשה. בואו נמשיך למשקה חלבי יוגורט כזה של פרוטין שרון תמיד שותה. שני נקניקיות כאלה, אבל זה לא בשר, זה כאילו עשוי מדגים כזה, שגם רון אוכל את זה בשביל חלבון. קוראים לזה קמה בוקו. קניתי גזרים במעיין. קניתי בשרים בשביל תבשיל, אז הם נמכרים באריזות קטנות כאלה, נגיד זה עלה לי 207 ין בשביל 95 גרם. לא, זה 209 ין, 300 ין, 300 ומשהו ין, אז כאילו זה המחירים. שני בדבוקים של תה ירוק, מאוד בורי, כדאי לשתות אחרי הארוחה. קניתי משקה יוגורט, בוא ניתם אותו, לא, יש לי ספטון עליי, אני לא יכולה לטעום. חלב של שקדים בטעם תה ירוק. קניתי קצפת, ככה זה נראה, אז כשפותחים את זה, יש מין בקבוקון כזה. לא, הפעם זה בא ב... שקית. אז יש כאלה גם שבא בתוך בקבוקון. אוכל לחתולים רטוב, כי אני אוהבת לגוון מה שהחתולות אוכלות. אם זה יבש, יום אחד רטוב, שלא ימאס להם מהאוכל. אז אני ממליצה לכם, אם יש לכם חיות מחמד, תגוונו להם אוכל. רוטב של היינץ להכין סטיו, תבשיל כזה, עם גזר, תפוחי אדמה ובשר. שני עוגות גבינה, אחד רו צ'יסקייק ואחד בייק צ'יסקייק. כששלחתי תמונה לרון לשאול אותו מה הוא רוצה, הוא אומר לי את שניהם. אז כאילו, אתה בטוח? כן, הוא רוצה את שניהם. אחרי זה גילה שזה ענק. אז יהיה לנו לכמה ימים. כינוח טעים. קניתי את השוקולדים האלה שהם נורא טעימים ואני מתכננת לעשות סרטון, אני מקווה שהוא יוצא טוב. קניתי שני משקאות שזה תה שחור ואני ממליצה לשתות את זה אחרי האוכל כי לפני האוכל או על בטן ריקה זה עושה לי כאב בטן, אבל בעיקרון זה נורא נורא בריא. קניתי מנות חמות כאלה טעימות בטעם עוף ובקר. קניתי שניצלי בקר כזה שכבר יש את הציפוי עליו, פשוט אני צריכה לתגן, וזהו, יש לי שניצל טעים של בקר. אחרון חביב, קניתי לימונדה, כתוב sea water, לא יודעת מה זה אומר, vitamin C, citrus acid, salt, משהו. אוקיי, זה היה טעים לי בעיקרון. אוקיי, תלמדאצ'ים, ככה נראה מה מצלחים ביפן, ותגיבו לי בתגובות מה אתם קניתם השבוע, ואת שכחו להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון הזה, ולהירשם לכל הרשתות המדיה שלי, פייסבוק, אינסטגרם וסנאפצ'אט. אני אתקן אתכם שם כשיוצא סרטון חדש, ומקווה לראות אתכם בסרטון הבא, וזהו, ביי.